אני בפלה. ווף ווף. ווף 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 ווף. ילדים, זה ממש טעים. אתם יודעים מה אני אוכל? כן, עצם! יפה מאוד, עצם. אני שומע צעדים. היי, סיגלית הארנבת! מה קורה, בפלה? קפצי, סיגלית. רוצה לשחק? כן. מה נשחק? רוצה מחבואים? כן, בואי נשחק. אבל את סופרת? לא, אתה סופר. טוב, נו. ילדים, חברו אחריי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. כל הכבוד, ספרתם אחריי. אתם יודעים איפה סיגלית? כן, סיגלית מאחורי הסנדל. אוקיי, בוא נלך לחפש אותה. היי, סיגלית, מצאתי אותך. אתה יודע שהארנבות יותר מהירות. 1, 2, 3, בפלה. אוי, נו, שיט. עוד פעם, זה לא פייר. טוב, נו, אני הסופרת. סיגלושית, בואי ממוש הביתה. אבל אמא, אנחנו באמצע משחק. בואי הביתה, יש אוכל. טוב, אמא, מה יש לאכול? יש גזרים ואפונה. רוצה? כן, יאללה. טוב, ביי בפלה, ביי ילדים. ביי ביי. אוי, אני אמשיך לאכול את העצם. אתם יודעים שזה ממש טעים. אם אתם רוצים, תקנו לכם עצם ותאכלו אותה, כי מה זה טעימה. ממי, בוא גם אתה הביתה. יש אוכל. טוב חמוד שלי, בוא. אוי, טוב אמא, אני באה, אבל אמא, נו, אפשר עוד 5 דקות. לא, האוכל מתחמם. מתקרר. נו, רצת פה. 3, 4 לצעוק את מה? האוכל חם. טוב, ביי ביי ילדים. אני הולך, נתראה בפרק הבא, אם תרצו. ביי.